קורה? אז כולנו אוהבים אותך, מתגעגעים אליך המון. אני מאחלת לך בריאות, אושר, שמחה, אהבה, אושר ואושר. יש לך לב זהב, ותודה על הכל, על זה שאתה שומר עלינו, על זה שאתה לפעמים בא לחדר ומפליץ, וכן, תודה, ביי. היי אני, כמו קורה, אנחנו לא רואים אותך הרבה בזמן האחרון ויש יודע שזה די מבאס. איתי טבע, איתי אמא, אבל רציתי שתדע שאנחנו כולנו מאוד מתגעגעים עליך. אני מאוד מתגעגעת אליך, ושאתה נכנס לחדר ומציק לי ומפליץ וסוגר את האור ואת החדר, זה היה מאוד מעצבן, אבל בסדר. מתגעגעת שאתה משוויץ הסיפורים שלך, מתגעגעת לטמטום שלך בגדול, ואני פשוט בגדול מאחלת לך יום הכי כיף שיש, מאחלת בריאות, אושר, שמחה, אושר וכושר, שתעשי כל מה שאתה רוצה, כי אתה יכול אפילו להגיע לשמיים אם אתה רוצה. אנחנו כולנו מאמינים בך. אני מאוד אוהבת אותך, מתגעגעת אליך, ותבוא לבקר. היום יום הולדת שלך. Я желаю тебе огромного счастья в твоей жизни. Ты очень умный и хороший внук. Я тебя люблю сильно-сильно. Твой Саба Шельха Михаил. Шалом, Яник. Мазаль тов. Крепкого здоровья тебе. Счастья. И пусть все, чего вы сами желаете, чего ты сам себе желаешь, всегда сбывается. Яник, с днем рождения тебя, милый. Я тебя очень-очень люблю. Мы все тебя очень любим. Будь таким, какой ты есть. Никогда не теряй стремления к жизни. Вот. Люби вокруг. Тебя все в округе тоже любят. И лично я очень-очень горжусь тобой. Вот. Ну и все мы гордимся тобой. Так что מזל טוב. היי, אז מזל טוב, קודם כל, אתה חוגג 22 היום, שזה מאוד מוזר ומרגש, וזהו, ואני מאחלת לך המון הצלחה ואושר בכל דבר שאתה עושה, ואני אוהבת אותך המון, ושולחת לך המון נשיקות, ואיזה כיף, 22, נזדקנים, סתם, מזל טוב. היי אנצ'וק, היום אתה חוגג 22. לא מאמינה שלפני 22 שנה יצאת לי מהבטן והפכת להיות אימא. זה אין ספק שבן בחור זה משהו מיוחד. עברנו שנה לא פשוטה, שנה בכלל לא פשוטה, אני, אתה, כל המדינה עד עצם היום הזה לצערי. והצלחנו למרות הכל לעמוד. עברנו בעצם, אפשר לומר, תהליך מזורז בחיים האמיתיים, ביציאה לחיים האמיתיים ולבדיקת קשר. והיום אני יכולה להגיד בוודאות וביושר מלא שעמדנו בזה בגלל אהבת אמת. אני מאחלת לנו ולכולם ולך במיוחד, כי זה יום הולדת שלך, שתשיג את כל המטרות שאתה מאחל לעצמך. ואני מאוד גאה בך, במי שאתה, באיך שאתה שם לך מטרות ומגיע אליהם בלי מצמוץ בכלל. אין ספק שאתה הפכת להיות, לקרוא לך ילד, אני לא אקרא למרות שתמיד תישאר שם, כזה. אבל הפכת להיות גבר, איש מדהים. ואני גאה במי שאתה, אני גאה באיך שאתה מקבל דברים, איך שאתה משיג, שם לך מטרות ומשיג אותם ומגיע אליהם.
אתה אח מדהים, אתה בן טוב. אני אוהבת אותך מאוד. מאחלת לך הרבה אושר. אהבת אמת. והרבה שמחה, כיפת. תעשה חיים, תהנה מהחיים. שיהיה שנה 22 שלך הכי כלילה שבחיים. שכל הקושי שהיה יישאר בשנה 21 שלך. אוהבת אותך עד אין סוף. מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. יניק, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. יניק, מזל טוב. אנחנו אוהבים. אוהבים אותך. Яник, мазаль тов, אנחנו אוהבים אותך. יניק, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך.